והדבר שהכי הפחיד אותי זה שהטיל שירו נכנס לתוך היישוב ונחת שמה. חבר נורא קרוב שלי נרצח ופחדתי שאני אאבד את כולם. הגיעו מחבלים ליד הבית שלנו ואז הם הגיעו אלינו. ואמרנו תודה על עוד יום לא מנסים לכבוש את העולם רק לנקות הלב מאבק עוצרים בצד הדרך מסתכל לי בעיניים כשאני אומרת גם אם ישרף הכסף נשב ונצחק במרפסת אני ואתה והשקט וזה ממש עוזר לי ככה להרגיש כאילו שאין מלחמה יותר. כל הזמן הם רק משמחים אותנו. זה היה לי ממש כיף שהם כאילו לקחו אותנו למג'יקס. היה לי אוזן קשבת, והמפגשים האישיים עם החונכת שהתנו לקרן אחרי הרבה זמן שפחדתי לצאת מהבית בגלל ההדלקות. הם ממש הרימו לנו את המורל וגרמו לנו לרצות באמת לשתף מה עובר עלינו. אני בטח לא אקח את זה לאט. יש אנשים שיש להם מגבלה והם צריכים את העזרה שלכם. עוד מעט יקרה משהו בטוח זה לא אמיתי. אני בטח לא אקח את זה לאט. אתה בטח לא תחזיק את זה נגדי. זה בטח טוב מדי עוד מעט יקרה משהו בטוח זה לא